יהודי יקר ויהודי אהוב, אני שואל את עצמי, מתי בפעם האחרונה באמת קיבלתי על עצמי עול מלכות שמיים? אבל באמת, הנה חטיבת גולני, לפני שהם נכנסים למלחמה בעזה. במלחמה שלנו, אנחנו ננצח! אנחנו נקבל על מלכות שמיים נלחמים בשם השם! כמו ישראל! כמו ישראל! אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך.